אחרי הזוכים האחרונים בפרס נובל והכדורגלנים שמחכבים בליגות יוקרתיות בחול, יש לנו גם שגרירה בליגת העל של האומנות הבינלאומית. הציירת עידית כהן ג'אבר מכפר סבא זכתה לכבוד נדיר לאחר שציור פרי מכחולה הוצג במוזיאון הלובר בפריז. רפי ברבירו שלנו פגש אותה. זו ארסנל! כשאנחנו שומעים על שחקן כדורגל ישראלי שמשחק עם הגדולים באירופה, ליבנו מתמלא בגאווה פרובינציאלית. איזה טיל של בניון! אך מה בנוגע למשל לציירת כחול לבן שמוזמנת להציג במוזיאון הלוברה? כן כן, אותו מוזיאון פריזאי שמציג את המונליזה. זה בדיוק מה שקרה לגברת עידית כהן ג'אבר. הוזמנתי לקרוסל דו לובר להציג תערוכה משותפת. שמחתי מאוד כמובן, וזה היה בשבילי גם הפתעה טובה ומאוד ממלא אותי סיפוק. מאחורי כהן ג'אבר, בת 72, מתגולל מסלול ארוך של עשייה, אך הכרה בינלאומית היא קיבלה רק בעשור האחרון. פרגון והוקרה מצד הרשויות? אותה זה לא מעניין. אני לא מציירת עבור הכבוד. אני מציירת כי אני מרגישה צורך לצייר. אם מכירים בזה, אז אני שמחה מאוד, זה מוסיף לי וזה מחזק אותי. מי שלא מכיר, אז אין לו לא קלט, הוא לא חייב. את ההשראה לציורים היא מקבלת משיטת הלוגוסופיה, או כמו שאבשלום קור היה אומר, תורת הגות מעשית. זאת שיטה שמתבססת על הכרת האדם בצורה מודעת לשני הממדים, הממד הפיזי והממד הרוחני. חלק התחתון של התמונה היא תמיד ארצית מאוד, ולאט לאט תראו דמויות שנהיים יותר שקופות, יותר רוחניות. נקווה שההצלחה של האומנים הישראלים בחול תזכה בפעמים הבאות לאותה תעודה של זוכה יוסי בן עיון.